עוברים עכשיו לליטל שמש בשער יפו שבעיר העתיקה. ערב טוב ליטל. ערב טוב שי, כן, אנחנו כאן על רקע חומות העיר העתיקה. ריקלין בשוט, אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ערב טוב, דני סימן. שלום. זהו, עכשיו כבר אפשר להוריד את המסכה. אני רוצה שיראו את המסכה המיוחדת, הצהובה, כן. של ביתר ירושלים. דני סימן ילווה אותנו, ילווה אותי בשידור המיוחד הזה בשמחה. כאן על רקע חומות העיר העתיקה, ממש כמה ימים לפני יום הכיפורים, כמה שעות לפני כניסת העוצר, הסגר. נציג אותך גם למי שלא יודע, מנכ״ל התנועה למשילות ודמוקרטיה, לשעבר מנכ״ל משרד ההסברה, לשעבר ראש לעם, וכו וכו. אתה תהיה איתנו היום, יש לנו הרבה נושאים על הפרק, אבל כמובן חייבים להתחיל איך לא בעוצר שמתכנן להיכנס ממש בעוד כמה שעות, מחר בשעה 2 בצהריים. כן. מה נאמר על ההתקוטטות אתמול במשכן הכנסת? הקואליציה, כחול לבן והליכוד לא מצליחים להסכים כמעט על שום דבר, בעיקר סביב נושא ההפגנות. כחול לבן לא מוכנים לרדת מהעץ, בסוף הגיעו לאיזושהי סוג של פשרה שכרגע לא יהיו הפגנות, אבל בהמשך יהיו רק ליד הבית, עד 2,000 איש. מה קורה? את יודעת, את סולחת לי, ואני מקווה שיסלחו לי שם, שלרגע נפסיק עם להתייחס לכל המריבות וכל הקטנוניות. תסתכלו אחורה, איזה יופי. תראו איזה ברי מזל אנחנו. סבא שלי עלה מאפגניסטן לפני 100 שנה לארץ. לא הייתה כזאת, הוא לא חלם שיהיה לנו את זה. ופה אנחנו במו ידינו מנסים לקלקל את זה. וזה הדבר שהכי מאכזב והכי... חבר'ה, תעצרו שנייה. תפסיקו עם המריבות שלכם, תגלו את האחריות, תבינו שפה אנחנו עומדים בפני סכנה, בפני... תדאגו קצת לציבור. תפסיקו... ואני, יש לי את הדעות שלי, אנשים שמכירים אותי יודעים, אני אומר, זה לא הזמן. זה לא הזמן. תפסיקו עם זה. גם החבר'ה האלה שמפגינים. כן. גם אתם, תגלו קצת אחריות. כן. תחשבו רגע על איזה... מתנה קיבלנו, אנחנו הדור הזה שיכולים להיות פה בירושלים, יכולים להיות פה מול העיר העתיקה. גם בעבר הגבילו את היהודים, אבל עכשיו אנחנו, גם עכשיו ההגבלות, לא יקרה כלום, זה יעבור. אבל זה לא יעבור אם אנחנו לא נדע להתנהג באחריות. נכון, אבל ולהיות... עושה רושם שמתחילת הדרך, כל הזמן, כל צד משך לצד שלו, הכל נוהל מהפוזיציה, הכל נהיה פוליטי, הפגנות כן או לא, פתיחת אולמות כן או לא, חדרי כושר כן או לא. כלומר, כל אחד, אם יש לו איזשהו מקורב, חבר כנסת, משך לצד שלו, ומצאנו את עצמנו איפה שאנחנו היום. זה ימשיך, כל עוד הפוליטיקאים יחשבו שהציבור אין לזה מחיר. ופה צריך להיות אחריות גם של אנשי ימין, וגם של אנשי שמאל, גם של המפגינים, גם של מי שמתנגד להפגנות. להגיד להם, חבר'ה, תירגעו, תעשו את מה שטוב לנו לציבור. זה מה שצריך לבוא הכל מתוך הציבור היום. אז בואו באמת נראה את הציוץ של יהודה איפרח, שמצייץ היום בטוויטר. הוא כותב, לכל מי שזקוק, סליחה, בואו נראה את הציוץ שלו, נמצא כאן. כן. כמעט, כמעט. הציוץ של יהודה איפרח. הוא כותב בסוגיית ההפגנות, תומכי נתניהו צודקים, ההפגנות עצמן הן לא הסיפור. הסיפור כאן הוא שהן הפכו את מגבלות הקורונה למגבלות עם כוכבית ועם קריצה. אסור להתקהל, אלא אם כן יש לכם מטרה חשובה. זה הרגע שבו קפצו כל המגזרים, מותר להתקהל בשביל מטרה חשובה? אוקיי, לא אתם תקבעו מהי מטרה חשובה. עכשיו, למה היה חשוב לי להביא את הציוץ הזה? כי... כשמתחילות כל הכוכביות והקריצות ולמי מותר ולמי אסור, הציבור יושב בבית, אומר, אוקיי, יש אלפי אנשים בבלפור, אני אלך לים, יש אלפי אנשים בבלפור, למה שאני לא אתקהל ולא אעשה חתונה בחמולה בטייבה, ואתה מבין, כאילו, וזה מה שקורה. אבל פה... לך חשוב הפגנה, לא חשוב חתונה בטייבה. בוא נגיד לך משהו. אני למשל עשיתי, שירתי בצנחנים, שירתי 20 ומשהו שנה אחר כך במילואים, לא כולם עושים מילואים. אז אם כל אלף מאיתנו שכן עושים מילואים, ואת עושה בלי עין הרע הרבה, כן. אז את יודעת בדיוק למה אני מתכוון. אם כל אחד מאיתנו עושה את החשבון האישי ואומר, יאללה, עזוב, אף אחד לא, הם לא עושים, למה שאני אעשה? מה יקרה פה בסוף? גם פה צריכים אנשים להתעורר ולהבין, אוקיי, אלה עושים, אני לא אעשה. תפסיקו להסתכל על אחרים, שכל אחד יסתכל על עצמו, על המשפחה הקרובה שלו, ויגיד, מה אני עושה כדי למנוע את ההתפשטות? מה אני עושה כדי לגרלות אחריות לאומית? ואחריות לשכנים ולמשפחה שלנו. זה הזמן לעשות את זה. לא להמשיך לדבר באוויר, אלא כל אחד לעצור לרגע, מיוחד בתקופת החגים, ולחשוב מה אנחנו עושים שחגים בעוד חצי שנה, בפסח וכו', לא נהיה שוב במצב הזה. כן.
אז בואו אולי נעבור לדברים קצת יותר משמחים. תמונה היום שרצה ברשת של סופרמרקט בחריש, ושם הם כותבים לכל מי שזקוק למזון בימים לא פשוטים אלה, מוזמן לקחת חופשי, אין צורך להגיד לצוות. אני מקווה שאתם רואים את התמונה כרגע על המסך. מחווה כל כך יפה של בעלים של סופרמרקט שמחליט פשוט לתלות שלט מקסים, מחווה יפה לחגים, להגיד למי שצריך, קחו אוכל, אל תגידו לצוות, מי שרוצה, שיבוא, מוזמן. מחווה כל כך יפה של סולידריות בתקופה הזאת. וזה הדבר היפי, וזה הדבר שיש הרבה במדינה הזו, אנשים שכן דואגים, שכן עושים, וזה הדברים שאנחנו צריכים לראות. זה הדגש שצריך להיות על הדברים האלה, ולא ההתקטנוניות והמריבות וכל הדברים הקטנים, שלא תורמים לא לאווירה ולא ליחס בין כולנו. זה מקסים. האנשים האלה הם מדהימים, כן. וצריך לתת להם גם אחר כך לבוא ולקנות מהאנשים האלה, כן. כדי להחזיר להם. ובוא תמיד נזכיר לעצמנו שאנחנו עם אחד, נכון. וצריך כל הזמן לנסות להוריד את גובה הלהבות ולא לכתב, אבל אנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך. יאיר קאוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, לעדכון שלך גם על ההנחיות בסגר. אולי תעשה לנו קצת סדר מה הולך לקרות ממחר, וגם יום שני של מספרים מטורפים, כמעט 7,000 מאומתים, יאיר. נכון, אנחנו רואים שהתחלואה, שלום, טוב, אנחנו רואים שהתחלואה מאז התחילה ספטמבר, המגיפה יותר ויותר מתפשטת, העלייה היא מאוד מאוד משמעותית, כאשר רק בחודש האחרון היו לנו כ-17 ומשהו אלף נדבקים חדשים בקורונה, כאשר ניתן בכל הגל הראשון של הקורונה בישראל, בסך הכל 16,000 נדבקים היו, כך שהפערים מאוד מאוד גדולים והמציאות שלנו היא מאוד רעה. גם התחלואה הקשה מאוד מגיעה כבר לקרוב ל-700 חולים קשה. התחזיות מדברות על כך שבשבוע הקרוב, שבוע הבא, גם אם הסגר יצליח ונצליח להביא להפחתת התחלואה הקלה, הנדבקים החדשים, עדיין אנחנו צופים למעל 800 חולים קשים, כאשר אנחנו כבר יודעים ש-20% מהחולים הקשים נפטרים כעבור כ-3 שבועות, כך שמדובר על עוד 700 חולים נפטרים, כולל במצטבר, כך שאנחנו מדברים על תרחישים מאוד מאוד לא טובים ומדהיגים, כאשר זו המציאות. אנחנו נצטרך לעשות מאמצים מאוד מאוד גדולים כדי להימנע לכך, ולמעשה גם עכשיו במהלך בישיבת הכנסת נעשים ההצבעות האחרונות. לקראת הגבלות של אותו סגר מהודק משמעותית מאוד שיתחיל ביום שישי ב-25 בספטמבר, מחר בשעה 2 וימשך עד יום שישי ה-9 באוקטובר 2020, כאשר ייתכן והוא יוארך, אני נתן לעצמי, אנחנו קוראים אז באמת, אתה אומר יאיר, כן, אתה אומר יאיר שמתבצעות ההצבעות האחרונות, אז בוא תסביר או תעשה סתר לצופים שלנו מה כן עבר, איך תראה ישראל החל ממחר ב-2 בצהריים. למעשה יאסר לנו לצאת לכל פעילות שהיא מהבית, יותר מאשר 100 קילומטר, אולי 100 מטר ממקום הביטויים, מקום המגורים לטובת ספורט או כושר וכאלה, אבל בעיקרון יהיה אסור לשאול בבתים של אחרים, יהיה אסור לצאת מהבתים אלא לעבודות חיוניות שעדיין לא ברור מה הן אותן עבודות, יהיה מותר לצאת לפארקים, גני שעשועים, חופי ים, תפילות במצווה של כאמור עד 1,000 מטרים, כאשר תיאסר התקהלות במקומות פתוחים עד 20, במקומות סגורים עד 10, מדובר בסגר, בניסיון לצמצם כמה שיותר את המגזר הפרטי שיושבת לחלוטין, למקרה, למעט אותם מקרים שעדיין לא ברור מי הם אותם גורמים שיוחרגו. גם הטיסות צפויות כנראה להיפסק, יש לקח עוד הרבה דיונים, פחות מ-24 שעות לפני תחילת הסגר, ועוד לא ברור האם יהיו טיסות שבוע הבא, האם יהיה אפשר לצאת מכאן או לחזור לכאן. יש מאות סטודנטים, יותר מ-600 סטודנטים שאמורים לצאת בשבוע הבא לשנת הלימודים שלהם, גם לא מעט ישראלים שאמורים לחזור, וכמובן תפילות, ממחר בתי הכנסת יהיו סגורים, יאסר על התכנסויות בבתי כנסת, למעט יום אחד שיוחרג, יום הכיפורים, וביום הזה יהיה אפשר לחזור למתווה המוכר שאנחנו מכירים מהימים האחרונים, השבועות האחרונים של תפילות בקפסולות, תחת מגבלות של התקהלויות משמעותיות, ואני רוצה אולי גם להזהיר, הצופים צריכים לדעת, וכולם צריכים לדעת. ומה באמת, יאיר, כן. מה באמת יאיר לגבי ההפגנות? מה הוסכם לגבי ההפגנות? כרגע יוגבלו ההפגנות ליד 2,000 משתתפים, במרחק מסוים. המשטרה הודיעה היום קצת הודעה תמוהה בעיניי, לא כל כך הבנתי אותה, שאומרת שהמשטרה תאכוף הפגנות שאין בהם עניין או שמטרלות. לא ברור לי איך המשטרה תוכל לאכוף את זה, אבל אולי אני חושב שהנקודה המשמעותית שיותר שגם מדיגה אותי כאדם שצם ביום הכיפורים וגם רבים מהצופים שלנו, זה החג הקרוב הולך להיות שרבי מאוד, שיא השרב, שיא החום, אמור להיות בתפילת הנעילה
אחרי 20 שעות של צום, כאשר אנחנו נהיה עייפים מאוד וגם צמאים תחת החום הכבד בתחת לשמיים, כך שצריך לדאוג מאוד כבר מעכשיו, כבר ממחר וביום ראשון כמובן, לציליות, למעברים ולכמה שיותר אמצעים שיוכלו לקרר ולהקל על עובס החום, כמובן לחבוש כובעים. כאשר אנחנו שומעים על יוזמות מעניינות כמו בעיריית תל אביב, מסעדנים והמועצה הדתית פנו לבעלי מסעדות וביקשו מהם לשאול להשאיר את הצ'ילרים ומזגנים ומצננים ענקיים כדי להעביר אותם מהמסעדות שסגורות לטובת המתפללים בחום הכבד. מקסים, מקסים. יאיר קראוס, תודה רבה לך על הדיווח הזה, על העדכון הזה, תודה. גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. ומצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל ודני, ערב טוב לעם ישראל. תשמע, אני שומעת את הדיווח של יאיר קראוס שמדבר על זה שההפגנות יוכלו להמשיך כסדרן בסוג של מתווה ליד הבית של האנשים עד 2000 איש. אולי אתה תצליח להסביר לי איך הפגנות עד 2000 איש מותר, אבל להתפלל מותר עד 20 איש? ראשית, זה חמור מאוד. כל מה שהיה עד היום בחודשים האחרונים, המאבק העיקש שלנו לנסות ולייצר, דיברת כאן מקודם שאזרחי ישראל רואים שלא כולנו נמצאים באותה סירה. יש כאלה שמקבלים יחטה והם יכולים להיות בה, כי הפוליטיקאים חושבים שהם יכולים לעשות את מה שהם רוצים, ואז האמון הציבור נפגם בצורה מאוד משמעותית. אני שמח שראש הממשלה השבוע החליט לשים סוף לזה ולומר למנדלבליט וכחול לבן, או שאתם נותנים לי את הסמכות לקבוע כאן את מה שצריך להיות כדי לחסל את המגפה הזו. אבל הנה, כנראה שהוא לא שם סוף לזה. לא, אז אני אסביר. קודם כל, 2000 איש זה קשקוש, זה אחיזת עיניים. בתקופה של הסגר אפשר להיות 1000 מטר מהבית ולא יותר. כל אחד באזור שלו, אין לנו 1000 אנשים, הרי המפגינים מגיעים מכל רחבי הארץ, לא יהיה. בסגר אין שום בעיה של אותם 2,000 איש. אבל איך זה שמאשרים 2,000 איש באוויר הפתוח ומתפללים ביום כיפור מותר עד 20 איש? לא, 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 גם המתפללים באוויר הפתוח מותר בקפסולות של 20 איש בלי הגבלה. קפסולות של 20 איש מותרות ללא הגבלה, כל עוד זה בתוך האלף מטר שלך מהבית. בנושא הזה דווקא יש שוויון, וזה טוב שיש קו אחד שהוא שווה לכולם. קפסולות של 20 איש עד 2,000, וזה לא יהיה, זה אחיזת עיניים, כי המפגינים לא מגיעים כאן מהשכונה של ראש הממשלה, הם מגיעים עם האוזי השמאל ברחבי הארץ. אבל היו מגבלות גם שבוע שעבר, ובכל זאת אנשים הגיעו. לא היו מגבלות על הפגנות. שבוע שעבר לא היו שום מגבלות. לא, אבל מבחינת השהייה, המרחק בין האנשים, המסכות, אבל היועמ"ש לא אפשר לאכוף שום דבר, לא שמירת מרחק ולא קפסולה. רגע, מי זה היועמ"ש? הוא מלך ישראל או משהו? היועמ"ש הכל יכול, האדון מנדלבליט, שמחזיק את כחול לבן, שהם הגוש השני שלנו, הצד השני בממשלה, שאי אפשר לעשות כלום בלעדיהם, וניסנקורן תופס את הממשלה הזאת, ולא מאפשר לה לעשות שום דבר. אבל חבר הכנסת קרעי, אתם בשלטון. אתם אלה שאמורים לתת את הטון. גם יולי אדלשטיין לא הגיש שום קובלנה נגד מנדלבליט. אתם לא יכולים כל הזמן שוב ושוב להאשים את מנדלבליט כשאתם לא עושים שום דבר. אז אני אומר לך, השבוע כחברי ועדת חוקה אמרנו שתקנות שיגיעו ולא יהיו שוויוניות, אנחנו לא נאשר אותן בוועדת חוקה, ואני מאמין שזה חלק מהלחץ שהשפיע גם על הממשלה. אמרנו, הודענו לממשלה, זה פורסם שאנחנו לא מוכנים בשום פנים ואופן לאשר תקנות שלא יהיה קו אחד שווה לכולם. עכשיו, זה לגבי הסגר. אני אומר לכם, בסגר לא יהיו את ההפגנות ההמוניות האלה, ברגע שאי אפשר לצאת יותר מאלף מטר מהבית, זה לא יקרה. מה שאנחנו כן צריכים להמשיך להיאבק, ואני מתכוון להיאבק הלילה עוד בוועדת חוקה ובמליאת הכנסת, זה מה קורה אחרי הסגר. לא ייתכן שאחרי הסגר שוב נחזור למחזות האלה. הרי המגפה הזאת לא תיגמר בשבועיים. צריך להמשיך, להיזהר ולשמור על הנחיות הבריאות ולטובת כל אזרחי ישראל. את יודעת, פונים אליי אנשים מכל המגזרים, תחריג לנו את זה ותחריג לנו את זה. אני אומר להם, זה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, פיקוח נפש דוחה הכל. אפילו לאימא שלי שגרה לידי במושב, כן. והיא מאוד רצתה שנעשה ראש השנה אצלה בבית, אמרתי לה, אימא, הנחיות אומרות שלא שוהים בבית אחר, אנחנו צריכים לתת דוגמה אישית. ברגע שאזרחי ישראל יבינו שאנחנו במצב חירום אמיתי, וזה יקרה רק כאשר ההנחיות יהיו אחידות לכולם, כן. אנחנו נוכל להתמודד עם המגפה הזו. אז קיבלתם באמת לביקורת מכיוון האופוזיציה. חברת הכנסת איילת שקד אומרת היום שלא ייתכן שסוגרים לחלוטין את המשק שמדובר במכת מוות הכלכלה הישראלית. מהם ההיבטים האלו, מהם ההיבטים האלו הכלכליים של אנשים שנאנקים ואומרים שוב ושוב,
אנחנו מגיעים לאותה נקודה? תראי, קודם כל, הילד שקד היא האחרונה שיכולה, שיהיה לה פתחון פה בעניין הזה, היא קראה בחודש מאי, לפתוח את כל המשק ומיד. היא ובנט, וזה חלק מהלחץ שגרם לפתוח ללא שום, בלי ריסון, בלי צעדים מדורגים. ולכן, הגענו למצב הזה היום, שאנחנו במצב שאין כמעט מה לעשות. אם לא יהיה סגר מלא למספר שבועות, שבועיים, שלושה, יכול להיות שאנחנו נגיע למצב קטסטרופלי הרבה יותר שאנחנו כבר נמצאים בו. זה נראה כאילו שחלק מהחברי כנסת ממשיכים לנהל, התרגלו לזה ששנה וחצי ניהלו פה קמפיין בחירות, אז הם ממשיכים את הקמפיין הזה, ומפסיקים עם מה שתמיד היינו רגילים אליו, לתקופה של אחריות לאומית. מי מהם יגלה את זה בסופו של דבר? זאת הבעיה, שממשיכים כאילו בקמפיין בחירות. אנחנו אומרים, תחכו, בואו תנו למגפה הזו לדרוך קצת, יש פה סכנת נפשות, תיקחו את האחיד לכולם, לא בתי כנסת, לא הפגנות, לא שום דבר כזה או אחר, העיקר שהמגפה הזו תדעך. יש אלפי אנשים בינינו שהם כבר מתים מהלכים, שיש להם נזקים ארוכת לשנים קדימה בגלל המחלה הזאת. אי אפשר עכשיו להמשיך להתעסק בפוליטיקה הקטנה הזאת. אבל זה מה שקורה בכנסת, זה מה שקורה, הרי אנשים יושבים בבית ורואים אתכם מתקוטטים הלוך וחזור, כחול לבן נוזפת בליכוד, הליכוד בכחול לבן, הקמתם ממשלת אחדות, סוג של פייק ממשלת אחדות, לא מצליחים להגיע לשום הבנות, לשום החלטות, הציבור יושב בבית, ואנחנו רואים את התוצאות. אני מסכים איתך לגמרי בעניין הזה, באמת, כחול לבן וניסן קורן ומנדלבליט עושים לנו את המוות, ולא מאפשרים לממשלה הזו להתמודד עם המגפה. ניסן קורן מתגאה אתמול, שהוא הצליח לשמר מתווה להפגנות, 2,000 איש להפגנות. תגידי, אתה נפלת על הראש, אתה יודע מה קורה בחוץ, אתה רואה מה קורה בבתי החולים? לא ייתכן לבוא ודבר שחשוב לפוליטיקאי שיהיה מותר. אמון הציבור נפגע בצורה דרמטית. אנשים, כמו שאמרתם, אומרים, אם זה מותר, גם אנחנו נחליט שזה חשוב לנו וזה מותר. ואם לא יהיה קו אחד מנחה בכל המרחב הציבורי, אותו דבר לכולם, אנחנו לא נצליח לקבל את אמון הציבור ולהתמודד עם המגפה הזו. תני. אני חושב שהוא די הבהיר את הנקודה כרגע. הוא די הבהיר את הנקודה, אבל יש תחושה, יש שבר אמיתי, שבר אמיתי בין הציבור לממשלה. השבר הזה לא, בעיניי השבר הזה לא ישתנה עד שאנשי הליכוד יתחילו לשים גם כן, כי עד היום שומעים את ראש הממשלה, כמה שרים, אותך שומעים כל הזמן, כל הכבוד לך, אבל יש להם 38 חברי כנסת בליכוד, מעט מאוד מהם שומעים. רואים את הקבוצת וואטסאפ של חברי כחול לבן, שהם אומרים, המצביעים שלנו לא יקבלו את זה. מתי אתם תפתימו שהמצביעים של הימין לא מקבלים את זה שכל הזמן אתם מתכופפים, לא רק בפני כחול לבן, ודרך אגב, גנץ קצת מגלה אחריות. מי שמעודד אותו לא לגלות את האחריות הזאת, זה מנדלבליט. מתי ישימו סוף לפרסה הזאת של יועץ משפטי שמשתלט על כל העניינים של הממשלה? אתה הזכרת עכשיו את העניין שהם פועלים מתוך אינטרסים פוליטיים בנושא כל כך רגיש, בנושא כל כך שהוא סיכון בריאות הציבור, סיכון חיי אדם. אנחנו לא נפעל בנושא הזה בגלל המצביעים שלנו. אנחנו נפעל כי זה מה שצריך לעשות בתקופה הזו. גורמי המקצוע, הנחיות משרד הבריאות, צריכות להיות שוות לכולם, בלי שום אינטרסים פוליטיים. הכל צריך להיות בצד לעוד שבועיים, שלושה, חודש, עד שנחסל את המגפה הזו. אתה מוטרד, חבר הכנסת קרי, מהירידה של הליכוד בסקרים, עלייה של מפלגות אווירה, כמו אולי מפלגה של יפעת שאשא ביטון, עלייה של מפלגת ימינה בראשות בנט? אני לא הייתי מתבשם במקומה מהסקרים. הסקרים תמיד בתקופות שהממשלה מתמודדת עם מצבים משבריים, בעיקר משבר כזה, זה שאנחנו מחזיקים על 30 מנדטים במשבר שנמשך מספר חודשים וקשה מאוד להתמודד איתו, זה לא פשוט. זה אומר שהציבור עדיין נותן אמון בראש הממשלה ובליכוד. מצד אחד, אבל מהצד השני, עלייה של 8 מנדטים בסקרים ליפעת שאשא ביטון, שאפשר לומר הייתה בצד השני של כיתת היורים של הליכוד, מעידה אולי על סוג אבל של... אבל זה כמו בספורט, מי שעל הספסל זה תמיד, מי שחסר, השחקן הפצוע, השחקן שלא על המגרש, הוא זה שהיה מציל את המולדת. זה מה שהסקרים האלה עושים לגבי כל מיני פוליטיקאים מהצד. השמונה מנדטים האלו זה גם מנדטים שמגיעים מאלה שלא אוהבים את מי שאנטי ביבי. אתה רואה שיפעת, זה הזוי, איך שכולם יודעים שהיא פתחה את המשק בניגוד להנחיות משרד הבריאות, נאבקה עם פרופסור גרוטו לפני חודש, ב-24 באוגוסט, ואמרה לו, התחלואה יורדת, אומר לה, את לא מבינה, תראי, התחלואה עולה, והיא נאבקת איתו ומבצעת, עושה דלגיטימציה להחלטות הממשלה, והיום היא מסיטה את כל האש ויוצאת נגד ראש הממשלה, ואז היא מקבלת ליטוף תקשורתי ואת אותם מנדטים, כמו שקראת להם, אווירה. הדבר הזה, לא, ברגע שנעבור את המשבר הזה, בעזרת השם, אנחנו נתחזק הרבה יותר, נצא מחוזקים, זאת ירידה לצורך עלייה.
וככה אני מאמין, אנחנו רואים את גוש הימין שמתחזק, כי גם הציבור מבין שממשלת האחדות הזו היא פייק ממשלה, והיא לא אחדות אמיתית, ואי אפשר להקים כאן ממשלה כאשר יש קשת כל כך רחבה, ונושאים בוערים ומהותיים כל כך, שיש חילוקי דעות עמוקים כל כך. איך אתה הולך לציין את יום כיפור? מאוד מצומצם, קרוב לבית, יש לנו מניין קטן ברחוב שאנחנו עושים אותו, ואיך אומרים, יש פסוק שאומר, והיה ראשיתך מצער ואחריתך ישגה מאוד. אז אנחנו מקווים גם, אני מאחל לכל אזרחי ישראל, לכל עם ישראל, שתחילת השנה הזו, כתוב, כל שנה שהיא רשע בתחילתה, מתעשרת בסופה. אז שבאמת, תחילת השנה שאנחנו רואים אותה בצורה מצומצמת ובסגר, לא לחשוש, שלא תיפול רוחנו. אנחנו נצא מזה, ובמהלך השנה עוד נחזור לשמחות ולאירועים החגיגיים. אמן, שרק נצא מזה בקרוב. חבר הכנסת שלמה קרעי, תודה רבה לך. תודה, שנה טובה, גמר חתימה טובה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת אוריאל בוסו משס, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לכם ולצופים. היה לנו כאן סמולטוק קצת על שם המשפחה שלך, מאיפה זה מגיע, בוסו, כמו נשיקה, תסביר לנו מאיזה עדה זו. אנחנו, משפחת בוסו זה משפחה חלבי מארגנטינה, אבא ארגנטינאי, אני גם כשהייתי קטן הייתי ארגנטינאי קצת. האמא היא מרוקאית, אבו חצירה. אני נכדו של אבא בחקי, רבי יצחק אבו חצירה, שהיה באמת רבה של רם ללוד וחבר מועצת הרבנות הראשית. מדהים, למדנו משהו חדש, למדנו משהו חדש. אבל הזמנו אותך, שלפנו אותך מההצבעות בכנסת כדי לדבר איתך קצת על יום כיפור ואיך יראה יום כיפור, ואולי קצת על המחלוקת שהייתה סביב בתי כנסת, כן או לא. בסופו של דבר, אריה דרי הסכים לסגור את בתי הכנסת? לא, ממש לא. לא, בהתחלה הוא הסכים ואז הוא חזר. לא, לא. את יודעת, המצחיק הוא שהם עדיין בישיבת ממשלה. אתה אומר שאתה עוד יכול להתהפך? לא, לא. הישיבה הזאת תסתיים לפני יום כיפור? לא, הישיבה הממשלה הסתיימה, אבל כשהם היו תוך כדי ישיבת ממשלה, אתה מקבל דיווחים שהוא הסכים, ואחר כך עשו התנאיה, ואחר כך הוא פתח, אתה יודע, וכבר התפטר וחזר, אבל זה שטויות. אריה דרעי לרגע לא הסכים, ואני רק רוצה להעמיד דברים על דיוקם. מעולם אנחנו לא משווים את התפילות להפגנות, במילים אחרות להבדיל אלף אלפי הבדלות. אין יותר זילות ביום הקדוש הזה שקוראים להם הכיפורים מהשוואה להפגנות. זכות הפגנה עם כל הכבוד. אתה יודע, זה נקרא לקפות את המעט על הרוב. הפגנות זה 5,000, 20, 50,000 איש. תפילות זה מיליונים שביום הקדוש שרוצים להגיע לבית כנסת, הכותל המערבי שנמצא פה מאחרינו, שעשרות אלפים מגיעים כל שנה כאן בבסליחות, אתה אומר להם, אל תבואו. זה אין ספק בכלל, אבל גם כאן יש פיקוח נפש וגם כאן יש פיקוח. חד וחלק, אנחנו לוקחים אחריות, ואני התפללתי בראש השנה בחוץ, אבא שלי לא הולך לבית הכנסת, והרבנים שלנו קראו לסגור את הבית הכנסת, מתוך אחריות, אבל אל תחוקק את זה ותשווה לי את זה לשום דבר. אי אפשר כהגדרה, כמדינה יהודית. אחד הדברים שכאבו לי, כמו הרב אריה דרעי סיים את ישיבת ממשלה עד שעה 5:30 בבוקר, מתוך 30 ומשהו שרים, השר היחיד שצריך להילחם במדינת היהודים על פתיחת בתי כנסת, ואנשים יגידו לו, אם משאירים בתי כנסת, משאירים הפגנות, תגיד לי, אנחנו נפלנו על הראש? כן, אבל אני חייבת להגיד לך שכן הייתה איזושהי מגמה מאוד מאוד יפה של מנהיגי הרבנים. יש מגמה. גם דוד לאו, שאמרו, אנחנו סוגרים, רוב, אני מעדכן אותך שהמון, רוב הבתי כנסת יהיו סגורים גם כן, ואלה שיהיו פתוחים, יהיו פתוחים בשביל המבוגרים, שלא יהיה להם קשה להיות בחוץ. אני בבית כנסת שאני חזן בו כל שנה, יש 500-600 מתפעלים כל שנה, בכנסת ענק בפתח תקווה, ראש השנה הייתי שם ואני גם בעל תוקע, היינו בסביבות 80 איש בחצר, הבית כנסת הייתה סגורה, אבל ביום הכיפורים יפתחו אותו אולי ל-15-20 איש מבוגרים שלא יהיה להם קשה ויצטרכו לעמוד אחר מסגרה, ואנחנו עושים את זה אבל שוב מתוך אחריות, אבל אל תחוקק לי ותגיד לי אני משווה את זה, ואנחנו לוקחים אחריות כבר מפסח, הרי הבתי כנסת מפסח לא נמצאים באותו מצב, אין מה לעשות, אז אני מצפה שהמפגינים, שמעתי את אופר שלח, שהוא ברור לך לא רוצה להפגין מאהבת ביבי, אבל הוא אומר, חבר'ה, תיקחו אחריות. חבר'ה, יש פיגוע כל יום של 30-35 הרוגים ביום. אם אוטובוסים מתפלצים 35 הרוגים ביום, אנשים היו אומרים לי, זכות ההפגנה? מה, אנחנו נפלנו על הראש? נכון, אני חייבת גם להגיד לך, דני, שאני שומעת לא מעט סיפורים, ממש עכשיו בראש השנה, כפר חסידים, המון מבוגרים שמגיעים שם לבית הכנסת, הגיע אחד התושבים שם, שאשתו עם תסמינים, אבל הם מחכים לתוצאה של הבדיקה, והוא עדיין הגיע לבית כנסת, כלומר, מסכנים... אנשים לא מגלים אחריות, ואני חוזר לנקודה שאמרתי קודם, כל אחד פה היום צריך לעשות מה שהוא חושב שנכון, הוא או היא חושבים שנכון. לגלות אחריות לא רק לאומית, גם דתית, גם אנושית. תחשבו על זה, גם מהדברים הקטנים. ניתן דוגמה,
אתה לא בדיוק חולה, אבל ברגע שיש חשד למישהו, אנשים נכנסים לסגר. אני מכיר מספיק תופעות כאלה, שאנשים עם עסקים קטנים, שברגע, ניקח דוגמה, מישהי מהשכונה אצלנו, שהיא מטפלת בילדים, ברגע שמישהי בא לחתונה, כי היא לא רק חשבה שיש לה, היא מצוננת, בסוף התגלה שהיא חיובית, ויכול להיות שהבן חולה, היא צריכה לסגור את המעון שלה. היא, הפרנסה שלה נפגעת, בעלה שהוא עושה, גם הפרנסה שלו נפגעת. כל אחד צריך לחשוב על השרשרת הזו, לאן זה מוביל, ואיך אתם פוגעים, לא רק בנפש של בן אדם, גם בפרנסה. הרבה אנשים נפגעים גם בזה. אני אספר לך משהו מהיום, מתקשר לאיזה יהודי אחד, אומר לי, תקשיב, אם אתה יכול להשפיע שבתקשורת וברדיו שמזכירים כל יום, אל תגידו מתים, תגידו נפטרים. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, שמע, זה כאב, זה קושה, זה בן אדם נפטר. נכון. אמרתי לו, אז השגנו את המטרה, והלוואי ויגידו כל יום הרוגים. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, כי אם למשל בן אדם הגיע לבית כנסת או לכל מקום אחר, והוא יודע שלושת תסמינים, והוא פגע מישהו אחר, הרי הוא רוצח, אז השני הוא הרוג. ממש. ככל שאנשים צריכים לדעת שישנה סכנה, והרב אריה דרעי כאחריות, אתם יודעים שעד היום הוא לא מתפלל בית כנסת, ומפסח הוא מתפלל בבית מתוך אחריות, הוא אומר לאנשים, חבר'ה, אל תתפללו בבית כנסת, הרב דוד יוסף אמר לזכור בית כנסת, נשיא מועצת חכמי התורה, שהוא גר כאן ברובע, אומר, רבותיי, אם יפתחו, תפתחו את זה במינון, תשתדלו לטפל בבית בחוץ מתוך אחריות. אז ראשי הכנסת דיברנו, אבל מה לגבי הפגנות החרדים? כי גם שם יש פיקוח נפש מאוד זה רק מראה לך מה, זה בדיוק הנקודה. למה אנחנו מציפים את ההפגנות? לא כהשוואה לתפילות של יום הכיפורים, אלא להסביר, אם אתם רוצים אנרכיה, אנחנו יודעים גם לעשות אותם. אם אתם אומרים לאנשים, אלפים הולכים וכל אחד אומר לבלפור, אז במוצאי ראש השנה, 5,000 ישנסו לבני ברק מירושלים, 5,000 יש בירושלים בני ברק. משחקים גם אנחנו יודעים לעשות. אבל חבר הכנסת, אולי זה לא הזמן למשחקים. זה לא, חד וחלק, חד וחלק, זה לא נכון, זה לא נכון. זה בדיוק הנקודה. אבל לא, אנחנו לא מעודדים את זה. חד וחלק, אנחנו לא מעודדים את זה. אנחנו נגד זה, אבל אני בא להראות לך מה זה גורם לאנשים לעשות. אני אמרתי להורים שלי, אתם לא תבואו אליי לסעודות ראש השנה, תאכלו לבד. ההורים שיש להם 10 ילדים והם אכלו לבד את ראש השנה. מוצא ראש השנה, מדליקים סרטון ורואים 300 איש חוגגים בארוחה ליד בלפור. עכשיו, מה אתה אומר לאבא שלי? אבא, תשמור על הכללים. הוא אומר, תגיד לי, מה, אתם עובדים עליי? זה בדיוק מה שמייצרים ההפגנות. יש לי אמא שצופה בנו עכשיו, היא בת 86, היא לבד בבית כבר חצי שנה, גם את היום הולדת שלה חגגה לבד, גם את פסח, גם את ראש השנה. היא רואה כמו חיית משקור בבלפור. אבל היא אומרת לנו, לא להגיע, לשמור כמה שהיא מתגעגעת לנכדים, כמה שהיא מתגעגעת אלינו, גם לילדים שלה. זה צריך לחשוב על כל האנשים האלה שהם נשארים לבד. יפה מאוד שאתם מתנגדים לביבי, יפה מאוד שאתם מתנגדים, אבל חבר'ה, תתחילו, לא רק החרדים שכל הזמן מפנים אצבע אליהם, גם אותם אלה שיש להם תמיד מה להגיד על אחרים, תפילו גם אתם קצת את הראש, תפילו גם אתם קצת, תתחשבו באנשים אחרים, בואו נהיה קצת אנושיים אחד כלפי השני, ולא כל הזמן צודקים. נכון. חבר הכנסת אוריאל בוסו משס, תודה רבה לך, תודה. תודה ושיהיה לכולם גמר חתימה טובה. ואני חושב שאם כולם ניקח אחריות, מתפללים ומפגיני בלפור, לא נגיע לעוד חג עם סגר. תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו כאן עכשיו עם ראש עיריית ירושלים, משה ליאון, שלום, ערב טוב. שלום רב, ערב טוב. אנחנו נורא פסטורלי כאן, על רקע החומות ובנוף המאמם הזה, אבל אני חייבת להגיד לך, יש משהו כל כך עצוב בלראות את הכל סגור, סדרות ממילה, נורא, נורא, נורא עצוב. נכון, באמת מצב רוח זה לא עושה, אבל את יודעת, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ואני... בהחלט מאמין שאנחנו צריכים להשלים כרגע עם המצב הזה ולתפקד תוך כדי הבעיה. כן, איך באמת תראה ירושלים כאן במהלך השבת, במהלך יום הכיפורים? אז תראי, אני מתייחס לנושא הסגר הזה, אני מתכוון לקחת אותו בשיא הרצינות ביחד עם תושבי ירושלים. אנחנו נעשה את כל המאמצים לשמור על הסגר, אני חושב שהסגר זה הזדמנות אחרונה להגיע לחורף עם כמה שפחות חולים. ואני חושב שכולנו מבינים את המשמעות של הסגר. הסגר בסופו של דבר נועד לקטוע את ההדבקות. כן. ואנחנו נעשה הכל על מנת לעמוד בכך. אנחנו מעודדים בכל 10 ימים האחרונים את בתי הכנסת להתפלל בחוץ. אנחנו מחלקים אין סוף ציליות לבתי הכנסת, ואנחנו מעודדים להתפלל כמה שיותר בחוץ. אני לא בעד לבוא לסגור את בית הכנסת. לא צריך לסגור את בית הכנסת. צריך להסביר לאנשים שעדיף להתפלל בחוץ. זה דוגמה, ביום כיפור להתחיל את תפילת הבוקר, את שחרית, להתחיל קצת יותר מוקדם,
על מנת שעדיין במזג אוויר החם... לאפשר אולי גם קפסולות. כן, אבל עדיף בחוץ. בחוץ להתפלל כמה שיותר. אמור להיות חם במיוחד, אני מבין, ביום כיפור. כן, יצא בדיוק שיום כיפור הוא הכי חם השבוע, אבל בסדר. נעמוד בזה. אני חייבת באמת לשאול אותך גם על הסדרי התנועה, כי אתה יודע, בתוך תל אביב לא רואים מחסומים כמו שרואים כאן, בתוך ירושלים, באמת עשרות מחסומים, אם לא מאות, אני לא יודעת, אבל כל ירושלים מלאה בחסימות ומחסומים. שלא לדבר על החסימה בכניסה לעיר, אתמול אנשים בדרך לערוץ עמדו בפקק שעתיים, שעתיים בפקק שאפילו לא בודקים אותך, אלא פשוט נמצאת שם ניידת ונותנת לאנשים לעבור. אני שמח על כך, משום שבסופו של דבר אנחנו רוצים שבשבועות של הסגר נשמור על הסגר כמה שיותר. כן, אבל עד עכשיו לא באמת היה סגר. מה? אני חייב לומר לך. ניסיון להראות שיש סגר. היה, לא נכון, היה ממש סגר. רק מה שקרה זה, בראש השנה הסתובבתי באמת בכל רחבי העיר, ורוב התושבים שמרו על הסגר, שמרו על ההנחיות, שמרו על הבתי כנסת. מה שקרה זה שבשש בערב בראש השנה, במוצאי ראש השנה, פתאום אתה רואה שהעיר מתחילה להתמלא במכוניות, מתחילה להתמלא במפגינים. מה שזה גרם באותו רגע, איזו תחושה שנגמר הסגר. וזה, אני חייב לומר, כראש עיריית ירושלים זה מאוד כאב לי. כן. כי באמת השתדלו לשמור על הסגר. ואני אומר לך שתושבי ירושלים, רובם ככולם, גם תושבי מזרח העיר, וגם החרדים, וגם החילונים, כולם עושים כל מאמץ, כן. רוב האנשים, לשמור על הסגר. אבל אני חושבת שמה שקרה כאן בראש השנה זה שאנשים אמרו לעצמם, אם מותר ללכת להפגין, אז אני אסע למשפחה שלי בבני ברק, ואני אחזור, ואני אגיד שאני עולה להפגנה, נכון, וראינו זה באמת, את זה קורה. באמת, באמת, זה באמת ההפגנות הללו הפרו את האיזון, כי כל אחד יש אותה הפגנה שלו. ואז מתחילים להיות כל מיני פרשנויות, אני מפגין בים, אני מפגין בבית הכנסת, חבל, חבל, אבל בואו נאמר ככה, אנחנו לא במצב בלתי הפיך, אנחנו בהחלט בואו ניקח את השבועיים הקרובים בשיא הרצינות, כי בסופו של דבר אפשר לעצור את ההדבקה ואפשר להוריד את מספר החולים. את יודעת, אני אתן לך דוגמה קטנה, היום, אתמול, היו 802 חולים נוספים, זה סכום, זה מספר מדהים של חולים בירושלים, 802. אבל במקביל, 546 חולים יצאו מהקורונה באותו כן. יום. כלומר, מה שאני רוצה לומר זה, שאנחנו מדברים בסופו של דבר על תהליך של שבועיים. אם שבועיים אנחנו נקפיד, אנחנו בהחלט נוריד את המספר שלנו. אני רוצה לשאול כתושב ירושלים, ושיש לי שלושה ילדים, היה לי רביעי, הוא כבר תכף בצבא, שלושה ילדים מערכת החינוך פה בירושלים, מתפקד יפה, אבל דבר, תופעה אחת ראיתי... הכל מתפקד יפה, לא? הכל מתפקד יפה בירושלים. אתה יכול להגיד, אתה יכול לומר. כן, אבל בבתי ספר זה הייתי עד פעם ראשונה שאני יושב ורואה איך הילדים... דבר אחד שראיתי, ואני מניח שזה נכון לכל הארץ, יש ילדים בלי האמצעים שיאפשרו להם ולמשפחות לאפשר להם ללמוד בבית. זה ילדים שגם ככה הם, מאחר ואין להם את האמצעים, ברור מאיזה משפחות הם בעיות. מה עיריית ירושלים עושה כדי לסייע? אנחנו חילקנו מתחילת השנה ועד עכשיו 3,800 מחשבי לפטופ, ואנחנו מתכוונים לחלק עוד אלפי מחשבים במהלך התקופה הקרובה, על מנת שכל מי שצריך מחשב בבית ואין לו, יהיה לו את שלנו. יש לכם אפשרות? אז שורד אגב, דני, בג'ינגול הזה בין הזומים. אני לא אתלונן, אני לא אתלונן, כי לי יש רק אחד קטן, הגדולים כבר מתעסקים עם עצמם, אבל זה נחמד באיזשהו מקום, כי בפעם הראשונה יצא לי להסתכל ולראות איך הילד שלי לומד, ואיך המורים, ואיך הילדים האחרים, וזה נחמד, וזה טוב לראות את זה, טוב, הילד שלי הוא ילד טוב, אז אני בסדר, מרוצה, אבל ראיתי שהבית ספר נפתח כדי לאפשר לילדים שאין להם את האמצעים ללמוד שם. הבנתי שכן נותנים בעירייה. כן. יש גם ציבור העירייה, יש להם מחשבים ישנים, אתם גם עושים את הזה או שהכל? אנחנו מאוד משקיעים בתקופה הזו בכל נושא השדרוג של המחשבים, עושים את הכל. צריך לזכור שהכל עולה כסף, אנחנו הרי בסופו של דבר אתה בתקציב מוגבל, אבל עושים את הכל על מנת להתייחס לאוכלוסיות המוחלשות שיקבלו את התנאים השווים לאוכלוסיות החזקות בכל מה שקשור לשיפור הלימודים. אני חושב שזה גם דרך לערב את הציבור שלמעשה מחפש במה להשיג את עצמו עכשיו, אולי אפשר בדרך הזאת. חשובה לערבות הדדית, אבל אני רוצה כן לחזור איתך לוויכוח הניטש הזה סביב הפגנות, כן, לא. אתה אומר, זה לא תקופה כרגע לריב, זה תקופה להישמע להוראות, אבל כשהציבור בבית רואה את הוויכוחים בין האופוזיציה לקואליציה, את הוויכוחים בתוך הקואליציה עצמה, בין הליכוד לכחול לבן, אנשים שאומרים, אבל לא נדבקים בהפגנות, כשאנחנו שומעים רק השבוע על מפקד תחנת מוריה שנדבק בקורונה, והוא היה אחראי על ההפגנות בבלפור. הציבור כל הזמן מקבל מסרים סותרים. קודם כל, הציבור חכם, והציבור יודע היטב
מה גורם להדבקות. הדבקות, ברגע שהבן אדם הוא בלי מסכה ובהתקהלות, יש לו סבירות גבוהה שהוא נכנס לסיכון של הדבקה. וכולנו מבינים את זה היום, כל אחד במדינת ישראל בכלל ובירושלים בפרט, מבין שזאת הבעיה. וברגע שהתושב רואה שיש למעשה אוכלוסייה מסוימת שמקבלת היתר לעשות התקהלות, זה מעורר ספקות, מעורר שאלות. אני חושב שצריך להזכיר באיזשהו מקום, גם לצופים פה, התקשורת יש לה את היכולת להגדיל דברים. ברגע שמתמקדים, ובסופו של דבר, בוא ניתן לה... התקשורת היא הרוח גבית להפגנות. לא רק הרוח הגבית. נניח הגיעו 40 אלף, אני לא חושב שהגיעו, אבל נניח ניתן להם את זה. 40 אלף הגיעו לשם. כמה זה 40 אלף? זה לא מנדט אחד. בסופו של דבר, רוב הציבור, אני לא מאמין בזה, אני מדבר מבחינת העניין שרוב הציבור כן מקפיד, וכן שומע להוראות. אני לא מתעסק במהות של ההפגנה, אני מתעסק האם אתה, זה הזמן כרגע להפגנות או לא. כרגע אנחנו במלחמה, תאר חס וחלילה, שנופלים עשרות טילים על מדינת ישראל, ואתה אומר, זה עכשיו הזמן להפגנה. לא, זה לא הזמן להפגנה. כרגע אנחנו במלחמה, וכולנו צריכים להתאחד נגד הנגיף. זה מה שמעניין אותנו כרגע. זה האויב מספר אחת של העולם, של מדינת ישראל, של ירושלים, וכולנו צריכים להתאחד להילחם סביבו. לאחר מכן, כמה שאתה רוצה הפגנות. אני אומר שאנשים לא ייקחו את זה כתירוץ ויגידו, הנה, אלה עושים, לא, תעזבו, אלה, זה בסופו של דבר מיעוט. תגלו את האחריות. תעלם הקורונה, שנחזור לשגרה, שיחכו לי פה הדוכנים עם מסך לב, אין, אי אפשר בלי, אי אפשר בלי. ושעם ישראל יוכל לטייל פה ולראות את היופי הזה. ערב יום כיפור, אי אפשר היה לזוז פה, פשוט אי אפשר היה לזוז פה, הכל היה מלא בתיירים, הכל היה מלא מאורחים מכל רחבי העולם ומדינת ישראל. אבל זה המצב. קשה, קשה לראות את זה ככה, שרק נחזור במהרה לשגרה. משה ליאון, ראש עיריית ירושלים, תודה רבה. תודה רבה וחתימה טובה. חתימה טובה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו לירן לוי, שהוא לא רק פייטן, הוא גם הולך להגיש את התוכנית החדשה בערוץ 20 על פייטנים ושירים ופייטנות. נכון מאוד, ערב טוב לכל הצופים של ערוץ 20, ערב טוב ליטל, ערב טוב. באמת, מחר אנחנו מתחילים פה בסדרת תוכניות. התוכנית הראשונה, שולחן שבת, לירן לוי מארח, ואני זוכה מחר כבר לארח זמרים ענקיים, תכף אני אגיד לך את השמות שלהם, ולשיר איתם את פיוטי הסליחות. עכשיו אנחנו לקראת יום הכיפורים, אז התוכנית מחר תוקדש לימי הסליחות, ויהיה איתנו ציון גולן האגדי, כן, הזמר התימני, האגדה. יהיה איתנו ליאור אלמליח, כשאנחנו שומעים את השם ליאור אלמליח, ישר זורם בעורקנו השירה המרוקאית. וכמובן, גם הצוות שלו של פיוט ישראלי, ויובל טייב, הפייטן, כשבעצם המטרה, להכניס את הצופים שלנו. קצת לפייטנות הזו שלפני ימי הסליחות. אז בוא תלמד את הסליחות. בא לכם לשמוע קצת? בטח, בטח. טוב, בסדר, אז אנחנו עם העוד. כן? תשאירו איתנו בבית. אדון הסליחות בוחן לבבות גולה עמוקות דובר צדקות חטאנו לפניך רחם עלינו חטאנו לפניך רחם עלינו. אלוף, אלוף. מדהים. מחיאות כפיים, חבר'ה. מה קורה? לא סתם הבנו את זה. את מחר תוך כדי הבישולים, גם כן? תסמסי לי שאת צופה בנו. אוקיי? אין בעיה. איזה שעה זה? בשעה 9:30 בבוקר, מחר, בערוץ 20, ותבוא, יהיה שמח, תוך כדי הבישולים, תגידו לאמא להעביר ערוץ, זה הערוץ לראות בבוקר. יאללה, קבענו. לירן לוי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, חברים. ובשידור חי אנחנו עושים פה חילוף, כי אנחנו רוצים לדבר קצת על ענייני יום הכיפורים, על התקופה הכל כך רוחנית הזו, היום הכי רוחני בשנה. שגם אנשים שהם לא מקפידים על המצוות, ולא גם... כל אחד מאיתנו, 90% נדמה לי מהישראלים, 90% מהישראלים מקפידים בדבר זה או אחר ביום כיפור. נכון, צמים, שזה, הולכים, צמים נכון. הולכים לבית הכנסת, זה דבר מדהים, שאנחנו מצליחים למצוא. אני חייבת להגיד שמבחינתי זה הולך להיות
יום הכיפור הראשון, אני חושבת שאני לא הולכת לבית הכנסת, מאוד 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 מוזר. ומצטרף אלינו עכשיו הרב עמיחי אבן ישראל שטיינזלץ, מרצה לחסידות ועורך ראשי מרכז שטיינזלץ. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטן, ערב טוב. בוא תן לנו קצת דברי רוח ליום כיפור, החשיבות של היום הזה לעם היהודי. באמת היום הזה הוא גם סוג של חידה. כי באמת, כמו שאמרתם, זה מדהים לראות איך העם כולו, באמת באחוזים מטורפים. אנשים כל כך צמאים ליום הזה, אנשים כל כך שותפים ליום הזה, גם אנשים שבדרך כלל באמת לא מעורבים, לא שותפים, לא בעניין, והיום, אולי בפרט על רקע משבר הקורונה, אנחנו רואים אנשים שאומרים, וואו, איך נסתדר בלי בית כנסת, השנה הראשונה בלי בית כנסת, איך יעבור הפעם הכללים והחוקים המיוחדים של הצום השנה. נדאג לי לשמוע שופר, כל כך חשוב. ממש, כל הדברים האלה, זה מדהים כמה הדבר הזה הוא חוצה מגזרים, חוצה אנשים וגבולות, וכולם באמת שותפים לו. והשאלה היא באמת, מהו הסוד של יום הכיפורים? מה באמת הדבר הזה שמושך כל כך הרבה אנשים אל תוך היום הזה? התשובה שהחסידות מציעה לעניין הזה היא נורא מעניינת. על פי החסידות, יש בנשמה שלנו, יש חמישה רבדים. קוראים להם נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. כאשר בדרך כלל רק הרבדים הנמוכים יותר הם אלו שגלויים וחשופים. נכון. ביום הכיפורים קורה משהו נורא מעניין. ביום הכיפורים, באופן אוטומטי, מבלי שנתכוונן כמעט לדבר הזה, מאירה פתאום רמת היחידה שבנפש. כלומר, המקום הכי עמוק, הכי אלוהי שבנפש שלנו, הנקודה הזו, מה שמכונה במקומות אחרים, נקודת היהדות, הניצוץ היהודי, זה מה שמתגלה ביום הכיפורים, וזה בלתי נשלט. כלומר, ברגע שזה מתגלה, אלא אם כן אנחנו ממש נאבקים בזה קשה כדי להעיף אותו החוצה, הדבר הזה הוא חזק מאיתנו. יש גם משהו כל כך חשוב בהתפשטות מכל מה שגשמי, מכל מה שחומרי, בלא להיות עם הטלוויזיה ועם הטלפון ולא לנסוע, ולהיות נטו רק ברוח. לגמרי. הדבר הזה עוזר לנו להתחבר לנקודה הפנימית הזו, שבסופו של דבר היא האמת שלנו. זה האני האמיתי שלנו. אז ביום הכיפורים, לא משנה איפה נהיה, אם נהיה בבית הכנסת או שלא נהיה בבית הכנסת, בפנים או בחוץ, עם הסגן או בלעדיו, אם תקיעת השופר אפילו או אפילו בלעדיה, ביום הזה לא משנה מה יהיה ולא משנה איך זה ייראה, הנקודה הפנימית הזו תאיר בנו, ואם אנחנו רק קצת נתרחק מהיום-יום שלנו, בלי אוכל, בלי מסכים, בלי כל מה שמסביב, אנחנו נוכל להתחבר לאותה נקודה שהיא הנקודה הפנימית ביותר שלנו, וגם זו הנקודה שמאחדת את כולנו. זו הנקודה שבה כולנו שווים ושותפים. בעידן הזה אנחנו עכשיו תכף נכנסים שוב למה שהיה רק לפני כמה חודשים. הרבה אנשים אמרו שהסגר שנכפה על כולנו באיזשהו מקום נתנו לו קצת להיות עם המשפחה, להיות קצת יותר עם דברים. גילינו מה יותר חשוב לנו בחיים. זהו, והנה אנחנו ממשיכים עכשיו לתוך היום כיפור, שזה גם לא רק עם הסגירה החיצונית, גם הסגירה הפנימית שאתה נכנס ומתבונן בתוך עצמך, אולי באיזשהו מקום צריך תמיד לחפש את החיוב. היום הזה, הסגר הזה מוסיף להסתכלות פנימה הזו. אני גם חושבת שיש משהו מאוד חשוב ביום האחד הזה, שיש לך שקט טוטלי מהכל, שאתה באמת יכול להתחבר לנשמה, כי מה שאנחנו שוכחים הרבה פעמים, שהעולם הזה, כפי שאנחנו תופסים אותו, הוא אולי אחוז אחד ממה שבאמת, באמת קיים, ממה שאנחנו בכלל לא תופסים. זה משהו שחשוב לזכור. אמת, אמת. זה מה שאנחנו מתפעלים אליו כולנו, שבכל הנסיבות שיהיו, אנחנו באמת נצליח להתחבר לנקודה הזו, לאמת הפנימית שלנו. חשוב. אז מה אומרים? תגיד לנו אחת ולתמיד, חתימה טובה או גמר חתימה טובה? אז האמת, שזה קצת תלוי במנהגים ובעדות. אוקיי. רשמית, גמר חתימה טובה, אבל חתימה טובה לגמרי בסדר ולגמרי הולך. איזה עדות? והעיקר שיהיה טוב. על האוכל אנחנו יודעים על עדות, מי אומר גמר, מי אומר חתימה? באופן כללי, אשכנזים כולם אומרים גמר חתימה טובה. אצל בני עדות המזרח יש כך ויש כך, אבל באמת, העיקר שיהיה לנו טוב ושתהיה לנו באמת שנה טובה אחרי כל העניין הזה. ובריאות מעל הכל, ושרק תעבור הקורונה. הרב עמיחי אבן ישראל שטיינזלץ, תודה רבה לך, תודה. תודה לכם, גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. עכשיו לפני סיום, רצית לדבר, דני, על משהו שמפריע מאוד לך. זה לא עניין שמפריע, עניין שאנחנו השבוע. חשוב להזכיר אותו. השבוע לפני 20 שנה, לפי התאריך של הגויים,
למרות שזה היה בדיוק לפני ראש השנה, לפני 20 שנה פרצה מה שנקרא האינטיפאדה או מלחמת אוסלו. קשה לשכוח את זה, אז אנחנו קצת היום בתוך העניינים שלנו. לפני 20 שנה היה פה, באמת, אם אנחנו רוצים לחשוב עכשיו וכמה קשה לנו, אנחנו צריכים להיות קצת יותר זהירים. אז היה גם, מדברים על סגר הכל, היה סגר שאנחנו הכנסנו את עצמנו אז. ירושלמים זוכרים שפה כמעט כל יום היה פיגוע, נכון. קילומטר מסביב לנו פה כמעט... 20 שנה לפיגועי אוסלו, ותראה איזו כברת דרך עשינו מאז. כן. שהיום באיזה... היום חותמים על הסכמי שלום אמיתיים. אמיתיים. ללא תמורה, ללא ויתורים, באמת ממקום של, של כוח וחוזק ועוצמה. נכון, זה התחיל אז אחרי ראש השנה, וזה פרץ. ואנחנו צריכים לזכור שבסופו של דבר אף אחד שם לא הבדיל אם אנחנו תומכים ביבי, לא תומכים ביבי, ליכודניקים, ימין, שמאל, הם עלו לאוטובוסים, נכנסו למסעדות, הלכו ברחוב, חיפשו יהודים וחיפשו לחסל אותנו בגלל מי שאנחנו, לא בגלל מה שאנחנו. וחשוב ברגעים האלה לזכור קצת, לשים הצידה, כבר אמרנו את זה לכל אורך התוכנית. לשים את המחלוקות. לשים את המחלוקות הצידה. ולשמור אחד על השני פה ולגלות אחריות ציבורית. לגלות אחריות ולזכור שאנחנו עם אחד, למרות כל המחלוקות, ואין ימין ואין שמאל, המגפה הזו פוגעת בכולם, ואם אנחנו רוצים לשמור על היקרים לנו, חייבים לגלות אחריות אישית. דני סימן, תודה רבה לך. ניטל, תודה גם לך. תמיד תענוג כשאתה בא אלינו לערוץ. תודה רבה, גמר חתימה טובה. חתימה טובה. ובריאות לכולם, ועכשיו אנחנו עוברים אלייך למשדר המרכזי, שרה בק.